אני לא מאמין, צריך להיות פה... טה-ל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 ה. או, זה מה שצריך להיות פה. יורתיי ורבותיי, קבלו את גיבור הארכיאולוגיה המוזיקלית שלנו. ידיים באוויר, כולם, ו... כן! זהו דודי פטימר, ממציא הדודיפדיה. כן, כן, קבלו אותו. הנה, אני רואה את הפמליה שלא מתקרבת. הם זורקים פרחים על המרבד. וכל הקהל צועק. אחיות כפיים, כן, כמובן. היי, דודי לב, מה העניינים? היי, קובי, בסדר, מה שלומך אתה? שיבח ליל. תגיד, איך הולך? בסדר, בסדר גמור, בסדר. ויפה? עוסקים במוזיקה, תאות וזה. ברור, ברור. מה הבאת לנו? אז זהו, אז האמת שאתמול באמת שברתי את הראש. מה, אני יכול להביא משהו שהוא יעורר באנשים רגש, אתה יודע, נוסטלגי כזה, ועם זאת משהו שיכול גם להתאים להיום, ומבחינת כמובן המלודיה. ונזכרתי בשיחה שהייתה לי השבוע עם בודאגוב, שמוליק בודאגוב, הגיטריסט, והוא סיפר לי ש... שלא לומר הגיטריסט האגדי, כמובן. הגיטריסט האגדי, כמובן, והוא סיפר לי שאחד מקרובי המשפחה שלו, אח של, של אמא שלו, דוד או משהו כזה, ואחד הראשונים שעודדו אותו לנגן גיטרה היה יוסף פלטה. ויוסף פלטה היה באמת אחד הגיטריסטים הראשונים בישראל, באמת מורה שלימד כל כך הרבה את אורי הרפז, את איגן חרד, כל הגיטריסטים הראשונים. אני ראיתי מה שאתה עומד לשלוח לי, קראתי מתי ופלטה. נכון. אמרתי, מה הפלטה מנגנת? על מה הפלטה הזאת? זהו, זאת שגיאת כתיב, כי אז אתה יודע, בתקליטים לא תמיד איתו נכון, זה פלטה, כתוב בתקליט פלטה עם תת, אבל בפועל זה עם תף. זהו, אז אמרתי, אולי זה מתי כספי שהיה לו פלטה בשיניים, אז ככה הוא שר או משהו כזה. כן, שמע, דני מסינג סובל מזה עד היום, כי על התקליט הוא נקרא דני מסינג עם יוד, ולא... וזה דבר כמו. וחשבתי על באמת על הצמד מתי ופלטה, שבאמת היה צמד פולק נהדר. למעשה, מתי, נציג אותה, היא מתי עיניו. מתי עיניו, במקור, השם שלה זה צדיקריו. והיא בעצם פרצה לתודעה בהצגה הירמה בשנת 57 שהוצגה בקאמרי. היא לא הייתה בתפקיד ראשי, בתפקידים הראשיים היו בת ילנצת ויוסי ידין, קזבלן הראשון. אני חייב להגיד לך שכל השמות שאמרת עד עכשיו, ואני בן אדם מאוד בקי, חוץ מיוסי ידין, אף אחד מהם לא צלצל לי פעמון בראש. בת ילנצת... אתה עזרת לאזור, הגעת לאזור דמדומים בתוך המוח שלי, יש אזור שלם כבוי, שיש בו המון דמויות שאני לא מכיר. יאללה, קדימה, פנק אותי. בקיצור, אז מתי שרה בהצגה הירמה ב-57 שירים בסגנון ספרדי, ובעצם שמה מי שהיה גיטריסט של ההצגה היה פלטה, שם נפגשו לראשונה, והייתה כימיה ביניהם, שניהם נמשכו לשירים של לורקה, כמובן המשורר והיוצר. כן, מכיר. ולולי כסה תקליט נהדר שלו. בקיצור, הם התחילו להופיע יחד עם שירי עמים, ובשנת 65 הם הוציאו תקליט, אחרי שכבר לפלטה היה ניסיון בצמד, הוא היה הקים עם שלום אמרני, שנפטר ממש לאחרונה, את צמד הגיטרות. שובה אליי, זה היה שיר ידוע שלהם. ואני רוצה שנשמע ביצוע מהתקליט שלהם, לאט אני והרוח, שזה שיר שכולנו מכירים בביצוע של הפרברים, עם השיר הראשון, נכון, שהייתה בו שריקה, אבל מה, קובי, זה בלי שריקה? כן, אני אפתיע אותך שהלחן, כמובן זה השיר הראשון של יורם תיארלב, שהולחן על ידי נחצ'ה אימן, אבל אנחנו נשמע לחן של אריה לבנון, שחוגג 90 החודש, בלחן אחר לגמרי, בלי השריקה. רגע, אבל יש פה עוד שיר, אנחנו שומעים תאימה מזה, ואחרי זה שומעים את כל השיר הבא? כן, כן, תאימה קצרה, תאימה קצרה. יאללה, בכיף. את ואני והרוח יצאנו לדרך
כן. זה מוזר לשמוע את זה בלחן אחר, אבל זה יפה, זה יפה מאוד, מאוד יפה, ברמה. זה יצא, במקור הפעברים שרו זה ב-64, זה הלכן יצא שנה אחרי זה ב-65, שבו יצא התקליט, ואני רוצה שנשמע... כשהשיר הזה התחיל, אני ישר דמיינתי את לו רק ניתן, לו רק ניתן, הייתי עושה זאת מזמן. לא חשוב. אז הלהיט הגדול אבל של הצמד הזה, שבזכותו הוא זכור, זכור לוותיקים כמובן, זה, אני אגיד לך, זה... אה, זה, זה פרידה עם שחר? אני קראתי פרידה עם שחר, לאוהבי הדגים. כן, פרידה עם שחר. תרצה אתר כתבה את הטקסט, אלונה טוראל, המופלאה, הלחן. וזה באמת שיר שהיה מאוד ידוע, להיט ברדיו של שנת 65, אבל משום מה, כמו שקורה להרבה שירים, נשכח, למרות שהוא היה מוצלח, ולדעתי הוא ראוי להיות קלאסיקה. אז זה נקדיש לצמד הזה, מתי ופלט. האמת שעם מתי אני לא יודע מה קורה איתה. היום אני יודע פעם אחרונה שאיגל חרד אמר לי שהיא גרה ביהוד. מתי, תצרי קשר עם דודי פטימר, הוא רוצה לשמוע את הסיפור שלך. פלטה נפטר כבר, אז בוא נשמע את פרידה עם שחר, שיר קצר יחסי, דקה ומה. אבל נשמע אותו מההתחלה, בסדר, אמיר? אתה יכול לשים לנו אותו בהתחלה? או, עכשיו נשמע אותו. תודה, דודי פטימר, ברוך תהיה. תודה, קובי, שבת שלום. ביי ביי. הבט בי אהובים, מחר אלך עם שחר, או ערב סתמי, מחמד לבמי, אהוב נפשי לי בו כבד, השמש כבר צונחת, או לילה יורד, יקר לי הבט בי הבט, הרוח סוער, הלילה חומק ועובר, הלט נובר, בוא מהר, שד שד רוח בר, מים אל מדבר, אך אני שמורת אחרונה חלפה, יקרו השמיים, או רוח טובה, השחר קרב לו ובשתו את צופה, לפתע השמורת חלפה, עברה חלפה, שחר בא, שד שד רוח קר, מים אל מדבר, אך אני אלך, כן אלך מחר. שנים, שנים עד אין מספר, עוזר ונמהר, ליבי אכזר, הלילה צאת אל המרחק, הוא השמיים, ליבך לא יסלח.